מחליפים אותו למקום שאנחנו רוצים, וזה השרש, בשביל שיהיה פה השרש הוא קליל, אז הוא עוזר לנו לקרר את השוקולד, נגיע, אנחנו צריכים להגיע פחות או יותר עכשיו, בסביבות ה-26 מעלות פחות או יותר, זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. אנחנו נהיה בדרך לזה, אז אנחנו מתחילים לעבוד עם השוקולד בצורה כזאת. השוקולד הוא דרך אגב, זאת טכניקה בשביל לעשות מקופלת, מי שלא יודע. זה מאוד כיף לעבוד עם שוקולד, מאוד מומלץ. כרגע ממש ממלאים את זה בלי לפחד, וכמו שאתם רואים מחזירים את השוקולד. ומנקים שיהיה בסדר גמור, יופי. ונדל עוד טיפה, אני שווה בלי לפחד. ומה שאנחנו נעשה עכשיו זה מאוד חשוב, אנחנו ניתן לו כמה מכות. למה אנחנו נותנים לו מכות? בשביל שהאוויר יצא ויצא לנו מושלם. עכשיו נעשה פה, נשים פה, שיהיה לפה, כמו שאתם רואים אני לא מפחד לשים שוקולד, כי זה ממש הכוונה. גשם של שוקולד. נתחיל את הכל ואנחנו נקים עכשיו
התבנית השלישי שלנו. משהו, אז טיפה את קשי השוקולד, אבל זה משנה. תדעו. אנחנו נמלא עכשיו את זה. לא לפחד, נשים מלא, נתן ככה. אם יש עדיין יש את הדברים, אם יש הרבה, אז גם נוציא לפעם. שקט, עליה. אבא מצלם את עליה.